הוא נולד בבית חולים באפולה, באותה שנה בה נולדה המדינה. הוא בנם של מימי וזוריק, אחיין של משה דיין ובן דוד של יעל דיין. את אביו זוריק איבד במלחמת השחרור כשהיה בן 3 חודשים בלבד. מאוחר יותר נישא אמו בשנית למשה. ביחד התגוררו במושב היוגב שבעמק ישראל. בצבא שירת בסיירת מטכ"ל, שם היה מפקד במשך 36 שנים. הוא פיתח קריירה צבאית, למד 2 תארים וסיים בדרגת אלוף. הוא נשוי לתמר, אב ל3 ילדים, ולראשונה השנה הפך לסבא. ערב טוב לחבר הכנסת עוזי דיין. אתה יודע, ברזומה שלך יש קריירה צבאית מרשימה, אתה השתתפת בלא מעט מלחמות. אפשר להגיד שאת רוב החיים הבוגרים שלך בעצם אתה הקדשת לצבא. מה משך אותך להישאר שם כל כך הרבה שנים? שאלה טובה. נכון? אני גם תמיד חתמתי בחתימות קצרות כאלה. אני גם הגעתי ליחידה קצת במקרה. אמרו לי יום אחד, יש סיירת מטכ"ל. אמרתי, לא יכול להיות, אני לא מכרתי זה. הלכתי לדוד שלי, משה דיין, אמרתי לו, תשמע, כדאי ללכת לזה? אמר לי, לא, לא כדאי, זה משהו באמת? קטן, לא זה. אז כמו שאתה הולך לרופא, אתה שומע משהו לא טוב, אז אתה הולך לסקנד אופיניון. אז הלכתי לעזר ויצמן, שאלתי וואו. אותו, הוא היה הגיס שלו, שאלתי אותו, מה, איך זה היחידה? אמר לי, אם הבן שלי היה שם, אז הייתי מאוד מאוד גאה ומאוד מאוד מודאג. המודאג עשה את שלו, וכך הגעתי. לא פשוט, הייתי צריך, אני גם בן יחיד למשפחה שכולה. ממש. אז חתמתי על הטופס התנדבות במקום אמא שלי. וואו. בלי שהיא תדע. ובלי שהם ידעו, כן. וואו. וחוץ מזה אני אז כמה... אז איך שרדת אבל כל כך הרבה שנים בתוך הצבא? כן. זה מסגרת... שהיא לא פשוטה. גם הייתה לי רצועה צולבת קרועה ובלי מיניסקוס שהצלחתי להסתיר. וזה היחידה, הייתי בסוף 17 שנה ביחידה. מדהים. לכן בעיניי כל פעם ככה... אבל כל פעם חתמת הדברים. קצת. כן. לא רצית להתחייב ישר. הפעם הראשונה שחתמתי קצת יותר זה שהייתי בעצם אלוף פיקוד מרכז. זה אז כבר היית מוכן להתחייבות. לא, אז אמרתי כן. כבר הגעתי לכאן, זה בסדר. יש סיכוי מאלוף משה להיות אלוף, אז אמרתי... בסדר. נעשה את זה. ובאמצע למדתי פעמיים, אז ריכך את העניין. ברור. וזה הרגע הזה שמחליטים לעזוב, שמחליטים לרדת מהמדים, זה רגע משמעותי שאתה זוכר אותו כנקודה? ממש לא. לא? באמת? לא. אתה יודע, זה מדהים אותי, אני מכירה כמה אנשי קבע שהיו גם כן אלופים, שאני שאלתי אותה, תה אלוף, ושאלתי על הרגע הזה שאתה קם בבוקר ואתה לא צריך, זה מוזר, ואומרים לי, לא, זה היה ממש כאילו סבבה. כן. מפתיע. קודם כל זה מאוד טוב, אז אתה קצת מרגיש הקלה. הדבר השני, אני חף מכל נוסטלגיה. אני ממש לא... לא בן אדם נוסטלגי. יש דברים שאני זוכר לטובה וכולי, אבל אני גם זוכר בדיוק איך היו הזמנים. אף פעם לא מתגעגע לחיות בעבר, ותמיד מזכיר לאנשים, לא היה טוב. כזה נהדר. להפך, אני, יודעת, אני גדלתי במושב קטן, היוגב, אנשים מ-26 מדינות, בלי כביש, בלי רצפה בבית ובלי חשמל. וואו. עד בערך גיל 8. וואו. אז אני כל כך יודע להעריך את הדברים מחות. שהקדמה נותנת. כן, בהחלט. ומה בעצם הדבר שגרם לך לעשות את השינוי הגדול הזה ולהיכנס לפוליטיקה? אפשר ככה, בשביל להתחמק, אפשר להגיד, קודם כל, שאנשי צבא הולכים לפוליטיקה, בגלל שקודם כל הם צריכים להחליט, בגיל 50 ומשהו, מה הם עושים בחיים. לא, רוב האנשים לא צריכים החלטה כזו. דבר שני, הבסיס הכלכלי שלהם בסדר. נכון. לא עשירים נורא, אבל אתה צריך לדאוג מה יהיה בשבוע הבא. נכון. וכולי. ודבר שלישי, אתה מספיק, בוא נאמר את האמת, מפורסם. זאת אומרת, אתה יכול להיות מנהל בית ספר נהדר. והלוואי שהיו כאלה בכנסת יותר, אבל אף אחד לא שמע עליך, יגידו מי זה, מה זה. אבל באופן מעשי, קודם כל אני לא הלכתי ישר פוליטיקה. אני הייתי בראש המועצה לביטחון לאומי, היועץ לביטחון לאומי בשתי ממשלות, ואחר כך שיצאתי, אז קמתי את כנס שדרות לחברה. נכון. הייתי יושב ראש של חוגי הסיירות על שם אורי מימון, דברים חינוכיים חברתיים. כי הגעתי למסקנה במועצה לביטחון לאומי, שהבעיה העיקרית זה שאנחנו צריכים להחליט מה אנחנו רוצים, קודם כל כאומה ביחד, ואז נוכל להשיג דברים. והגעתי גם למסקנה, כתוצאה מהערכת מצב לאומית, שעשינו פעם ראשונה במועצה לביטחון לאומי, שהיעד הלאומי מספר 1 הוא חינוך. נכון.
ואז זה היה פחות מובן מאליו. וכתוצאה מזה עשיתי את הדברים שאני רוצה. וזה הוביל די מהר לשאלה איך משפיעים. איך משפיעים. הכי טוב להשפיע זה חינוך. אבל זה לוקח כל כך הרבה זמן, ואז צריך סבלנות, וזה לא בטוח, ואתה לא משפיע על הכל. פוליטיקה זה לא שמחה, אבל היכולת להשפיע יותר גדולה, וזה מה שהביא אותי. הבנתי. וכשאיבדת את אבא שלך, זוריק, באמת היית בן 100 ימים, כמו שאמרת לי מקודם, ועד כמה זה בעצם השפיע עליך? כי היית ממש קטן, אבל בכל זאת זה לחיות בלי אבא ביולוגי, זה... כן ולא. קודם כל, אני מבקש בשיחה הזאת ובכלל. אני, היו לי שני אבות, או כמו שהילדים אומרים, שני אבאים. לא ביולוגי ולא חצי ולא זה ולא חדש. היה לי אבא זוריק, שלא הכרתי אותו. נכון. אבל הוא היה בתמונה שם. והיה אבא משה, משה רבינוביץ'. גידל, עמך התחתנה שוב. חייתי איתו כל חייו בעצם, מאז שהגענו. בין כמה היית שאמא התחתנה שוב? בין שנתיים בערך, שנתיים וחצי. ברור, ברור, זה אבא לכל דבר. במרבית הפלא, גם אבא משה הכיר את אבא זוריק. איפה הוא פגש אותו באיטליה? כי אבא משה היה מפקד של 5 אוניות מעפילים, וזוריק, אחרי הצבא הבריטי, ערק מהצבא והוביל יהודים מהמחנות, הקורים וכולי, לנמלים של המוצא באיטליה ובמקומות אחרים. וככה הם נפגשו. דרך אגב, ככה גם אימא... מימי ואבא משה נפגשו, כי אחרי המלחמה לקחו את כל האלמנות של אלה שהיו בחבורה, מה שקראו הבריטי, ואמרו, בוא נראה לכם באיטליה איפה הם היו, ואז אמרו לאמא שלי, יש פה בחור אחד, משה רבינוביץ', שהוא הכיר את זוריק, ככה הם הכירו. מדהים, איזה יפה. ולכן מבחינה הזאת, אני לא דמות של מישהו שהיה חסר לו דמות אב. זהו, לא, אם היית בן שנתיים, בוודאי שלא. ואני רואה את זה כפריבילגיה עצובה. שהיו לי שני אבות. מצד שני, היו דברים שמאוד הטרידו אותי כבר בתור ילד, למשל, היה כתוב בכל מקום, במותם ציוו לנו את החיים. כן. אמרתי, וואלה, מה? אז עוד לא היו אומרים וואלה, למען האמת. אמרתי, מה? מה בזוריק ציווה? ולקח לי שנים להבין, היום אני יותר מבוגר מפי 3 ממה שהוא היה שהוא מת. מה הבנת במשפט הזה? הבנתי בסוף, זה סיפור עם תהליך, אבל בסוף, בשורה התחתונה, שהם אפשרו לנו את החיים, אנחנו צריכים להיות ראויים לקורבן הזה, אבל מה אנחנו עושים בחיים שלנו, זה אנחנו מצווים על עצמנו, לא הם מצווים עלינו. יפה, יפה, נכון, זה נשמע לי משהו מאוד הגיוני ונכון. זה לא תובנות של ילד בן 5-6, אז תריד אותי למשל למה קוראים לי דיין ולא רבינוביץ', כי הילדים הם שואלים אותי. גם אבא משה אמר לך להישאר עם השם, נכון? הוא אמר לך לא להחליט את השם המשפחה. הלכתי אליו ואמרתי לו, תשמע, בוא נשנה את השם שלי. אמר לי למה, אמרתי, ילדים כל הזמן שואלים, ואתה אבא שלי. והוא אמר לי, אבל תראה, מה עם זוריק? אמרתי, הוא לא, הוא מת, הוא לא ידע במילא שום דבר. ואז הוא אמר לי, דבר שרק לקח לי שנים להבין איזה הציות היה בזה. הוא אמר לי, אולי בגלל שהוא מת, אז אנחנו צריכים לחשוב על זה, ולהחליט ולכבד את העניין. הוא לא אמר לי, שתי גדול תבין. וככה נשארתי. בשאלה הזאת, אם הוא לא? אני חושב, 6-7. וואו, קטן. כן. קטן. ואז החלטת שאתה הולך עם זה. זה גם היה התנסות, אני לא יודע אם לקרוא לה דתית, כי אני גדלתי במקום, לא הייתי אומר אתאיסטי, אבל ממש לא דתי. ואני זוכר שלמדנו, אבא משה שואל כל הזמן, מה למדתם היום הזה? ובעיקר תנ"ך. הוא דיבר 9 שפות, אגב. אבל החינוך שלו הוא בא מהעיירה בשם מיר, היום בבלרוס. והוא ככה התעניין. אז אמרתי, עקדת יצחק. אמר לי, מה זה? כן, מה זה עקדת יצחק? אמרתי לו, אלוהים ניסה את אברהם, ואמר לו, לעלות את בנו לעולה וכולי. אז הוא אומר לי, ואתה חושב שהוא הצליח, עמד בניסיון? אמרתי לו, כן, ככה לימדו. אז הוא אומר, ואם אלוהים היה אומר לי, לאבא משה, אם אלוהים היה אומר לי, אתה חושב שאני הייתי מעלה אותך לעולה? וואלה, שאלה קשה לילד קטן. שאלה קשה. כן. אני לא זוכר מה עליו, אני לא זוכר את זה כאיזה טראומה, אבל אני זוכר שמשך השנים השאלה הזאת הטרידה אותי. האם הוא היה מעלה אותי או לא? לא, יותר אם זו שאלה לגיטימית, לשאול אפילו את עצמך.
את יודעת לאיזה מסקנה הגעתי? שיש דברים שבהם אתה צריך להתווכח אפילו עם אלוהיך. כן. ואז גיליתי שאברהם עשה את זה בהרבה מקרים, לא בעקדה. לא בעקדה, אבל דברים אחרים בהחלט. אחרים. אתה קראת לאחד הילדים שלך זוהר, באמת, על... זוהר היא יש איתי, איה זוהר. איתי. בגלל שרק בילד השלישי... היה לי, אני יודע, את האומץ וזה. אני חשבתי שזה מסע גדול על ילד, מה אני אקרא לו, על שם הסבא שנהרג מלחמת השחרור. ובכלל צריך להבין, בעמק, אפילו בבית הקברות בנהלל, קבורים שני זוהרים שהם קרואים על שם זוריק, והם נהרגו בהמשך. למשל, אח של רמי בן ברק מנהלל, קראו לו זוהר. וואו. ואין ברק, והוא נהרג מלחמת יום הכיפורים, אפילו לא רחוק ממקום שאני הייתי. וחשבתי שזה מין מעמסה. האמת היא שהפעם השם דיין גם היה יותר... מעמסה. מעמסה, יותר שנוי במחלוקת וכולי. נכון. אבל... טוב, אנחנו נדבר על משפחת דיין ועל השמות, אבל אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים, וכשנחזור, חבר הכנסת דיין יספר לנו איך הוא הציל את בנימין נתניהו בצבא, וגם על היותו שומר שבת. מיד חוזרים. חזרנו אליכם, אתה יודע, אני כאילו חושבת איך זה היה כשהיית ילד, עד כמה בקשר בעצם היית עם משפחת דיין, כאילו עם אח של אבא משה דיין, הבני דודים, היה שם הקשר? כמעט אפס. כמעט אפס, זהו. א', אמא דאגה שלא נתערבב לתוך כל שערוריות דיין וכו'. שהיו אז רבות. אבל שנהיינו במושב... רחוק. רחוק, קטן, 90 משפחות, 26 מדינות, אפילו טלפון לא היה, היה בשלב היה טלפון אחד, ליד הדואר וכולי. וגם לא, היינו עסוקים, זה מושב, יש עובדים, לומדים. אבל זה לא משהו שסקרן אותך בתור ילד, בכל זאת, זאת הייתה משפחה מאוד מפורסמת, לא כאילו סקרן אותך, אולי לא בתור ילד קטן, אבל גיל 15, 16, קצת כן להכיר, קצת כן לראות. תראה, זה לא שהיה נתק מושלם או שלם. גם רות דיין, דודה רות, כן הייתה דואגת קצת לצד הזה. אבל למשפחת דיין בכלל לא משפחה פמיליארית מאוד. ולכן... כל אחד ככה חי את חייו, שהגעתי באמת לגיל 15-16, התחלתי להתעניין מה יהיה בצבא וכו'. אבל גם פה, חוץ ממשה דיין, המשפחה היא לא מודל... צבאים. זה היה אודי, נגיד בן דוד, שהיה בשייטת. אז היו קצת מגעים סביב זה, ואת יודעת, לא נעים להגיד, חתונות, לוויות, זה הדברים ש... נפגשים. עם משה היה קצת יותר קשר, בעיקר היה קשר עם סבא וסבתא בנהלל, וזאת ההזדמנות לומר, אני לא גדלתי בנהלל אף פעם, לא גרתי שם וכולי, זה מין כזה סטיגמה שכבר אני נמאס לי להכחיש אותה. אולי לא צריך לטרוח, מה זה משנה? לא, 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 היוגב ונהלל, צריך להבין, באותם ימים היו איך... כמו שמן ומים? רמת השרון ומורשה. הבנתי אותך. ההבדל עצום. הבנתי, הבנתי. אצלנו אפילו חשמל לא היה. אז אתה המורשה בעצם, אתה אומר, אתם תשאירו אותי בשכונה. אנשים מהמון מדינות. פשוטים. הם היו הפריבילגיים, לא נעים להגיד, ישראל הראשונה. כן, כן, הבנתי, הבנתי. טוב, אני הבטחתי לצופים מקודם איזושהי שאלה, שיש לך בעצם היסטוריה צבאית עם ראש הממשלה שלנו, עם בנימין נתניהו, אתה הצלת אותו באיזו פעילות מבצעית בסוריה, מה בדיוק היה שם? קודם כל, הייתי ביחידה 17 שנה, אז יצא איזה מצב של כמה שנים טובות, שהייתי מפלג יהודי, קוראים לזה, מפי, עוד ברק היה מפקד היחידה, וביבי הפקוד שלי, היה מפקד צוות. וכיוון שהייתי המ"פ שלו, אז גם יש מבצעים שאתה אחראי על החילוץ, אם צריך להפעיל. ובמקרה הזה הפעילו את החילוץ, זה היה בסוריה, יש שם גם חבר נהדר שלנו שאך לו למו סלים שופי. ונכון, לילה אחד, ינואר, שלג, אתה בקושי רואה משני מטר. והיינו צריכים, עלינו, ירדנו עלינו את החרמון 4 פעמים. וואו. בשביל לעזור לו,
וחזרנו עם צוות ביבי שעשה באמת מבצע יוצא מן הכלל. אז ארבע פעמים עליתם וירדתם בשביל לעזור לבנימין נתניהו? כי מה, לא מצאתם אותו? או הוא היה תקוע? מה, למה ארבע פעמים? לא, לא. לא הבנתי. אצלנו ביחידה, לא, לא. לא, יאי, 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 סליחה, סליחה. איך העזתי, ברור. לא, בגלל שהיה רבי מיוחד. הציוד היה מאוד כבד. היינו צריכים לעזור להם גם להוריד אותו מהחרמון לסוריה. וגם להחזיר אותו, אבל בינתיים גם נוצרה עוד איזושהי בעיה שהיה צריך לעזור לו, לעזור לצוות שלו. בסדר, עשה את המשימה שלו וכולי. ואז היה צריך באותם 24 שעות לרדת ולעלות עוד פעם. זה קשה, לעלות לרדת החרמון. מאוד. ובעיקר בשלג, גם קר מאוד. ציוד וקר. והיו כאלה שכבר התחילו... להתנדנד. להתנדנד. איך יתך את יודעת? כי אני... זה סימן... אני הרבה בשלג, אבל כן, אני גולש. זה סימן ראשון להיפותרמיה. נכון. אז אנחנו לא לגמרי ידענו את זה. נכון. ראיתי כאלה הולכים, אני אומר להם, חבר'ה, מינר, מה אתה נתקע לי פה באבנים? וזהו, אומר, אני לא יודע, לא. כן, זה ממש צריך להיזהר עם זה. גלשתי הרבה, היום כבר פחות, מאז שחזרתי לגור בארץ, החרמון פחות. אז זהו, האמת היא גם שהיה פעם בתעלת סואץ, שככה מישהו משה אותו, אבל לא אני. אבל דיברתם על זה פעם? דיברת איתו על זה פעם? אפילו השבוע. אפילו השבוע, על זה בדיוק? לא, לא דיברנו על זה. נפגשנו בדברים אחרים. בהחלט, בפוליטיקה. אז תמיד גם טוב לעשות איזה, לא יותר מדי, כי אתה נהיה הזקנים האלה שאוהבים לדבר על מה שהיה. כן, כן. וזה. אבל מדי פעם שעושים השוואה, אומרים כמו, קשה כמו, כמו שהיו אומרים אצלנו, אתה עובד קשה, אני אומר, קשה זה עם טוריה. נכון. דבר לכל. אז, אז דיברנו במקרה הזה על, על מי ניתן לסמוך, לא לסמוך, איך זה אנשים. אז, אז עולים גם הזיכרונות האלה. יפה. ויש לך צלקות מהצבא? אני, האמת היא גם שאני עשיתי את זה בכוונה, במקרה הזה. שהזכרת לו? כן. לבנימין נתניהו, למה? בגלל הנכי צה"ל. זה ממש קטסטרופה איך שמתנהגים עם נכי צה"ל. מסכימה איתך. וכיוון שזאת משימה שלי, אני יושב ראש הוועדה, לא הוועדה, שדולה לנכי צה"ל. אז אמרתי לו, תשמע, אם זה ימשיך ככה, ומשרד הביטחון ימשיך להתנהג ככה, אז אני אפסיק להטיל את העונוס עליהם, ואני אבוא אליך ואני אגיד, תשמע, הם זקוקים לחילוץ, וכמו שאנחנו באנו להוציא אותך, אתה עכשיו אותו. צריך להוציא אותם. מקסים. אז היה בזה חישוב למען האמת, איך נקרא לו? פוליטי-חברתי, או יותר נכון חברתי-פוליטי. לפעמים צריך להזכיר לאנשים, דע מאין באת ולאן אתה הולך. חשוב מאוד. חוץ מזה למען מטרה נעלה, לא עשית את זה למען טובתך האישית, עשית את זה למען עזרה לאחרים, אז מקובל וראוי בהחלט. יש לך צלקות מהשנים בצבא? מלחמות, עניינים? נפצעתי שלוש פעמים, אף פעם לא בגב ואף פעם לא בראש, שני הדברים חשובים. ברוך השם. הברכיים כואבות לי מה-17 שנה האלה עד היום. לא צלקות נפשיות, אנחנו מהדור שלא... כן, לא הרשיתם לעצמכם. לא, כן, לא היו אצלנו, לא עלו מקרב, בטוח שהיו, רק לא הכירו בזה, לא שברי מאמץ. לא, וכל מאמץ ואי ודאות זה נושא שאתה מתמודד. לא מתמודד, אתה מדלג, מה שנקרא, מדלג. לא, מתמודד, בעצם ההתמודדות אתה רואה... משחרר את זה. ניסית לתמר בשנת 1983. הדבר... הכי טוב שקרה לך. כן, הכי טוב שקרה לי בחיים. האמת היא שהכרתי אותה כי אחותי מיכל, יש לי אח ואחות, דן ומיכל, ומיכל היא... התחתנה עם אח של תמר. דרך אגב, אני לא מכיר הרבה מקרים כאלה שאח ואחות נשואים עם אח ואחות. אתם נשואים עם אח ואחות? לא בהצלבה. מה הכוונה? אותם... אני ואחותי נשואים לאחותו ולא... יפה. אז רגע, בוא נדבר על תמר רגע. ותמר, זהו, אני... די לך, זה דבר... אני זוכר ש... פעם ראשונה, זה היה יותר רציני, הלכנו לראות את סבתא שלה. סבתא שלה כבר אז לא שמעת טוב, אז אני שומע אותה מקצה הבית לקצהו. לוקחת אותה לחדר ואומרת, תמרי, השתגעת לגמרי, גם דיין וגם איש צבא. וזהו,
וזהו, ומאז אנחנו... אתה שומר שבת, איתה. כן. או היא שומרת שבת, מה הסיפור עם השבת? תמר באה מבית דתי, האמת היא כמו שאנחנו מידה רבה, כי אבא שלה הוא מכפר יחזקאל, היא גל פרופסור לפיזיקה גרעינית, ואימא שלה היא מהשטמפרים של התקווה, מהמתנגדים. והם הכירו, ומה זה שומרים מצוות, ואנחנו... אז היא ביקשה ממך לשמור אותו שבת? אותו דבר. או שבבית שלך שמרתם לא, שבת? לא, יותר, כן, ודאי. יותר אוקיי. מזה, תמר לא רצתה שהילדים ילכו למשל לבית ספר דתי. כי אמרה שהם יהיו שם second rated וכו', הם בוחרים מה הם רוצים. ואנחנו הסכמנו על דרך. האמת היא שאני חשבתי שמשך השנים זה... טעות או לא? התרקח ויעלם, אבל זה לא. ואני נורא מרוצה מזה. אוקיי, רגע, אבל אתה, הילדים שלך התחנכו בחינוך, לא בחינוך דתי. לא. שלושת הילדים, מה? הילדים שלך שומרי שבת? לא. אף אחד לא אחד? לא. בעיה. בחירה חופשית. ברור שזה בחירה חופשית, אין שאלה. לא, אבל זה... אבל הנה, נגיד אתה... אני לא, תמר היא דתייה מבית אבא אמא. ואתה לא? ואני לא. אמא שלי היא... בת של חסידי סדיגורה, שש אחיות, אף אחת מהן דרך אגב, לא נשארה דתייה. מדהים. ולעומת זה, חבר יעקב מאור אמר לי יום אחד, המשפחה הכי קשרה בחיפה, שאלתי אותה למה. הוא אומר שש בנות, אז ללא חשש שביעית וללא חשש אורלה. יפה, זה, יפה. כן. אז בתור מי שגדל בלי שבת, ופתאום אתה מכיר את תמר, ואתם... מתאהבים, נישאים ומחליטים כן לשמור שבת. מה אתה מרגיש? זה לא סתם, זה משפחת דיין, שים לב. אנחנו נשואים פעם אחת, זה מוריד את הממוצע של הדיינים ל-4.8 חתונות לנפש בערך. אבל השבת, היא הכניסה לך משהו אחר לחיים שלך? כן, אבל יותר היהדות. שבת, קודם כל, של רוגע יותר וכולי. אני... היום בפוליטיקה? אני בתור נער... התריד אותי משהו בעניין המורשת שלנו. היו אומרים לנו, אנחנו גדלנו בעמק. היו אומרים לנו, אתם ניני המכבים. למדנו את התנ״ך, מה זה ברצינות? אני עד היום מוצא את עצמי, יודע עשר יותר מזה. למה? ומחובר לארץ. זאת אומרת, הם אומרים, היינו יושבים ביוגב, והם אומרים, במעיין על מי מגידו, אתם רואים את הר העגול הזה, התבור, משם ירד ברק בן אבינועם, שם למעלה במוחרקה. קרן הכרמל, אליהו הנביא, סידר את החשבון עם נביאי הבעל, בלי פוליטיקלי קורקט, ולמטה, בחרושת גויים, ישבה אמו של סיסרא ובכתה. זאת אומרת, זה היה נורא מחובר לארץ, וזה גם היה באמת הקושן שלנו על ארץ ישראל. חבל ששוכחים את זה היום. ואחר כך הבנתי באיזה שלב שאחרי התנ״ך קפצנו לפלמ״ח. ולא דיברנו לא על המורשת של הסבתא ממרקש, ולא על המורשת של הסבא מגליציה, אלא אמרו לנו, אתם ניני המכבים. הבנתי. עשו את זה בכוונה, בשביל ברור, ליצור ברור. זן חדש. ברור, של ישראליות. ואני הבנתי שיש פה איזה מין גאפ. חוסר, כן, מין חוליה חסרה בעניין הזה, ואז התחלתי להתעניין וללמוד. אני יותר, אני, הידות שלי יותר... סיביליזציה יהודית, תרבות על-יהודית, מאשר כל דיני הדינים הכי קטנים. ותגיד, במבט ככה, מתוך כנסת ישראל, לדעתך יש דברים שהם לא, כאילו שלא רואים מכאן, אבל רואים משם, כל הנושא הזה? לא אצלי, בגלל שאני הייתי יועץ לביטחון לאומי של שני ראשי ממשלה, אז אני לא יכול להגיד שהגעתי לאיזה עולם חדש שאני לא מכיר אותו בדיוק פעם, יש הפתעות. הפתעות, תמיד. כן. טוב, קצת יותר. ולא לטובה, כן. לרוב. אבל לא זה. אני גם מתייחס לזה כאילו, נתנו לי מנדט לעשות דברים שאני חושב שהבוחרים שלי רוצים אותם. אני דרך אגב לא חושב שאני עובד אצלם. אני עובד בשבילם בהרבה מובנים, אבל אני לא עובד אצלם. ברור. ובסך הכל אני אמצא מפלגה דמוקרטית, אין הרבה כאלה, בכנסת איזה 70 חברי הכנסת, אף אחד לא בחר אותם בעצם. נכון. אלא אמינו אותם וכו'. ויש לי צוות מצוין, סגית וגיא ומשה, ואנחנו עושים את הדברים החשובים פה ושם. משתדל להתרכז בעבודה ולא להתרכז באינטריגות.
כן, יש כל כך הרבה דברים חשובים. הדבר כן היהודי נקרא לזה, זה שעשיתי שדולה, אני בראש שדולה לתנ"ך. וואו, מקסים. כן, זה יופי, ויש התעניינות, והתפקיד שלה היא שיהיו יותר לומדי ולומדות תנ"ך, ואוהבי תנ"ך. זאת אומרת, להגדיל גם את המספר וגם את המגוון. מקסים. וכל אחד באמונתו יחיה. בהחלט. שאלת סיכום, מה החלום הבא שלך? בצדדים המיידיים הזה, אז אני נורא חרד מאחדות העם כרגע. ממש, צודק. שצריך להיות ממש... מטריד אותי, וזה לא מספיק לחתום על עצומה, חתמתי וכולי. אני מחפש כל הזמן דרכים, לא יודע איך לקרוא לזה. אז החלום הוא למצוא פתרון לדבר הזה, לקרע הזה בעם. כן, כן, למצוא לזה. אבל למה לא פשוט לקחת אנשים מהצד הזה ומהצד הזה שהם משפיענים? ולעשות איזושהי דוברות בשביל שמהראש זה ירד גם למטה. אני מנסה. אני נפגשתי עם השופטת חיות, צד בית המשפט העליון, עם יושב ראש הכנסת. אני מנסה. אני ממש מקווה שתצליח, כי זה ממש ממש חשוב. וברמה האישית יש לך איזשהו חלום? באמת? לראות את הנכד שלי. יש לנו נכד זום, בגלל שהוא נולד בבוסטון. אנחנו... יש לו כזה מתלה קטן, הוא קטן, הוא קצת יותר משלושה חודשים. יש לו מתלה עם הטלפון הסלולרי למעלה, הוא עושה ככה, ואנחנו משתתים בוואטסאפ. וזהו. מולו, אבל זה לא כמו להריח, לגעת, באצבעות הקטנות. ממש, חבל. טוב, אני מאחל לך שבאמת תפגוש אותם בקרוב. תודה רבה לך. היה לי מרתק ומעניין ממש, ממש תודה רבה, ובהצלחה עם כל הנושאים החשובים. ברוח הימים האלה, מה ניתן לאחל? מה שסבתא שלי וסבא היו אומרים תמיד, כל בעיה שהייתה היו אומרים ביידיש, נו שוין, עיקר הגזונטן דפרנוסה, עיקר הבריאות והפרנסה. אז נאחל לכולם ולכולנו בריאות טובה ופרנסה טובה, והכל טוב. עזרת השם, תודה רבה רבה לך, תודה. אז אנחנו ניפגש בשבוע הבא. תודה רבה לכם שצפיתם. ניפגש בתוכנית הבאה.